גם לתת את הזמן. אהלן, כל מי שקיביתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן. באתי להבין את הייעוד שלי, מה המטרה של הביקור שלי. אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי? מי ילך איתי, האם זה אמיתי? ללכת על בטוח או על הקצה, מה שירצו או מה שירצה, צד מרצה או צד מרוצה. כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. תגידו חד, שתיים, שלוש, הנה זה בא, קודם גן יסודי ואז תיכון צבא. אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה, אולי גם אהבה.